זה בושה, בושה מי שעשה את זה. צריך לעשות חשבון נפש עם עצמו. הסיפור הבא מסיר בימים האחרונים את חסידות סרט ויז'ניץ. מקורבי האדמו"ר מסרט ויז'ניץ מחיפה, השוהה בימים אלו בחופשה בדירת הנופש בערי צפת, הופתעו לגלות כי דירת הנופש נפרצה ונגנבו פריטים מיקרי ערך. אחד העובדים של האדמו"ר שאל אותי אם יש לנו מצלמה בבית שמצלמת את הרחוב. ולצערנו אין לנו מצלמה, אז ככה שלא יכלנו לראות כלום לגבי, הוא לא אמר לי שזה פריצה. הוא שאל אותי אם אני ראיתי מישהו מסתובב בחצר. ולצערנו לא ראינו אף אחד. מדובר בדירת הנופש שקיבל האדמו"ר בירושה מאביו, ושם נמצאים פריטי אומנות, פרי יצירתו של האדמו"ר האב, זיכרונו לברכה. הפריט היקר ביותר לחסידות שנגנב הוא יצירת אומנות העץ שהכין האדמו"ר. פריט אומנות שהיה תלוי בבית הכנסת הממוקם בקומה הראשונה בדירת הנופש של האדמו"ר. עסקני החסידות הגישו תלונה במשטרה, ומכאן עלילה רק הלכה והסתפכה. במשטרה ראו בחומרה את דבר הפריצה ופתחו בחקירה. לאחר כמה ימי חקירה נעצרו בני הזוג, קובעי משפחתו של האדמו"ר, שנמצאים איתו במבקי ירושה. השניים הצליחו לעלות על מטוס בנתב"ג, אך הורדו מהטיסה. פריט האומנות נמצא ברשותם, והם עוכבו לחקירה. עשוי לגמרי, במיוחד שמסתבר הגונב הוא בן משפחה שלו, אחיין שלו, משהו כזה. אבל איך אומרים? אין מה לעשות, זה עצוב, זה עצוב שזה דווקא חולה בתוך המשפחה. קציני המשטרה מיירו לבית הנופש של האדמו"ר והחזירו את יצירת האומנות. בחסידות מקווים ששם היא תישאר.